איך קוראים לך? איתי. בן כמה אתה? ב3. בן 3? כן. ותראה, יש לך לכלוך בשפתיים, אתה נראה כמו, כאילו יש לך שפם. תגיד לי, איתי, באיזה גן אתה? אני חובה. חובה? ואיפה אתה משחק? ילדים. עם ילדים. אבל אתה תורס? אתה תורס או מסי? שירת. אתה ג'רארד? כן. ואיפה אתה משחק? באיזה קבוצה? ליברפול. בליברפול? כן. באמת? איזה צבע יש לחולצות של ליברפול? אדום. אדום ואפל. אדום ולבן? כן. באמת? ואתה מכניס גולים? כן. כמה גולים הכנסת? הרבה? כן. ואתה לא רוצה להיות תורס? עם מסי. עם מסי? כן, זה לא פיתה. אתה תיתן למסי בעיטה? כן, גם את זה אני אתן לו בעיטה. באמת? למה? ככה אני אפיל אותם. אתה תפיל אותם? כן, אבל זה לא... אני אהג אותו. אתה תהרוג אותו? כן, גם אותו. גם אותו וגם את תורס? כן. אבל הוא יזכה. בנה פיס. לא, אסור. איתי טוי. מה? אז אתה לא רוצה להיות תורס? לא. אז מי אתה רוצה להיות? שירת. ג'רארד? כן. אתה אוהב את ג'רארד? כן. הוא יכול פיס. באמת? הוא יכול כן, הוא יכול פיס הפה. הוא יכול להרביץ לפה. אוי ואבוי, אבל זה אסור. הוא יכול פיס הפה ממסי. להרביץ בפה של מסי? אבל אסור להרביץ, נכון? זה לא יפה להרביץ? כן. יאללה. עכשיו, עד שאתה תגמור קקי, תגיד ביי ביי למצלמה. ביי ביי.